כדי שאתיופי לא יחווה אלימות מהמשטרה, הוא צריך לחיות במסגרות. מסגרות מסודרות של חינוך, עבודה, שיהיה לו סדר יום. הם בני אדם, הם באו פה לחיות כמו כולם, וצריך לתת להם לחיות בשלום ובכבוד. כולם שווים בעיניי. מה עוד צריך לעשות? קודם כל לצבוע את עצמו בלבן. ללכת, אם לא טוב לו שילך. אני לא חושבת שזה משהו בגלל שהם אתיופים, אז יש כאן איזה משהו כללי. הם שלא יהיו אלימים ולא יהיו עצבנים כאלו. הוא צריך להמשיך לחיות כמו שהוא באמת, ולקוות לטוב. להפגין, לעשות משהו, לא להיות בשקל. מה שקרה בסיפור שם זה לא היה הבעיה של האתיופי, זה היה הבעיה של המשטרה. האתיופי כאילו שעושה מה שכולם עושים, מתנהג נורמלי, אבל הבעיה של המשטרה, זה היה לא הגיוני בעליל מה שהם עושים. מה האתיופי צריך לעשות? לצאת מהארץ שלנו. לשים מייקאפ לבן? לא יודע, אני לא יודע, אין לי מושג. ילד אתיופי לא צריך לעשות שום דבר, צריך לשנות את התפיסה של המשטרה כלפי, את הגזענות של המשטרה כלפי אתיופים. כמו שצריך לשנות את הגזענות של המשטרה כלפי שמאלנים, כמו שצריך לשנות את הגזענות של המשטרה כלפי נשים, כמו שצריך לשנות את הגזענות של המשטרה כלפי כל דבר שזז שהוא לא מהמשטרה.